שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא איתכם. היום אנחנו נחלוק איתכם כתבה מארטיוב של רן אלקובי, על חשמלית קטנה וספורטיבית בשם אלפין A290, לא שמעת עליה אף פעם, אבל ראיתי כמה וכמה סרטונים עליה. אני רוצה להודות ליונתן לוי ששלח לי את הכתבה הזאת. אז זה רכב סופר מיני, חשמלי, ספורטיבי, עם הספק מרבי של 220 כוחות סוס, עם עיצוב ממש יפה, ראיתי מלא סרטונים, עיצוב יפה, ודווח נסיעה מאוד מאוד, מה שנקרא באנגלית respectable, מכובד, של 380 קילומטר. אז שנה אחרי שהיא חשפה את הקונספט של האלפין, עכשיו זה, האיות שלו באנגלית זה נראה שזה אלפיין, אבל זה לא אלפיין, זה אלפין, חושפת את המכונית החשמלית הראשונה שלה, כמו שאמרנו, A290, למה השם הזה? אלפין A290, anyway, זה מה שנקרא hatchback קטן, חשמלית, היא מבוססת על הסופר מיני החשמלי של רנו, E-Tech 5, שהוצגה מוקדם יותר השנה. אוקיי, אז הרכב הזה יש לו מנה מאוד גדושה של אלמנטים ויזואליים שמעניקים לדגם מראה ספורטיבי וקרבי במיוחד, לדעתו של הכותב, שבהחלט מזכיר את הרנו 5 טורבו המיתולוגית. לי הייתה רנו פעם. אין ספק שזה מדובר בממתק ספורטיבי לעיניים. יפה. כתבה יפה מאוד, אין ספק. ביוטיפול. העיצוב החיצוני מאוד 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 יפה. עכשיו, בואו ניתן לכם כמה וכמה נתונים. ביצועים, ניהוג חי וזריז והקפדה על משקל קל. לאלפין יש משקל של 1479 קילו, not too bad, גבוה יותר ב-300 קילו מהאלפין A110, שהיא קצת גדולה יותר, אך באלפין דאגו לפחות לחלוקת משקל מאוזנת יחסית, מה שנקרא 57% ו-37% לטובת הציר הקדמי. זה יותר מאוזן, אין ספק. האורך של האלפין זה 3 מטרים, וכמעט 4 מטר, 3 מטרים 99 סנטימטר. הרוחב זה 1.82 מטר, והגובה זה 1.52 מטר, ובסיס הגלגלים זה 2 מטרים ו-53 סנטימטרים, כמו שאתם רואים בתמונות המרהיבות שפורסמו. עכשיו, יהיו שני מערכות הנעה חשמליות, הנעה קדמית, ובכולן תהיה סוללה קטנה, 52 קילוואט שעה, בדגמי הבסיס, ויהיה כמובן דגם פרימיום GT של ה-A290, מה שנקרא פרימיום, GT פרימיום. אוקיי? למערכת הנעה הזאת הספק חשמלי של 180 כוחות סוס, ומומנט מרבי של 29 קגם, ובשני הדגמים הבכירים יותר, הפריפורמנס, ה-GT, למערכת ההנעה המרבית תהיה הספק של 220 כוחות סוס, ומומנט מרבי של 30.6 קגם. אוקיי, הספק המרבי של 220 כוחות סוס הוא רק בוסט זמני ל-10 שניות. כלומר, זה מוגבל בהאצה, והמתנה של 30 שניות עד לשימוש החוזר. זה נראה כמו איזה חידה. אוקיי? זה מתקבל בלחיצה מלאה על דוושת התאוצה, או בלחיצת על הכפתור ה-OV שנמצא על הגלגל ההגה. זה כזה טריק הזה. עכשיו, המהירות של התאוצה מ-0 עד 100, לא רע, 7.4 שנות. עכשיו, כלומר, זה איטי לרכבים חשמליים, אבל לרכב כזה קטן, it's not too bad, עם מהירות מרבית של 160 קמ"ש. אוקיי? עכשיו, אפשר להגיע בדגמי הבסיס ל-6.4 שניות מ-0 עד 100, ומהירות מרבית של 170 קילומטר לשם. עכשיו, הדווח הנסיעה הסופי טרם נקבע, אבל יש הערכה שזה 380 קילומטר. ואם זה לפי ה-WLTP, אתם יכולים להוריד לפחות 50 קילומטר מזה, זה תמיד ככה. הטעינה בדגם הסטנדרטי, הספק טעינה של 100 קילוואט. תחשבו על טסלה סופר צ'ארג'ר, זה 250 קילוואט. אז זה 100 קילוואט. והאנבורד צ'ארג'ר של טעינה ביתית, זה 11 קילוואט, שזה לא רע בכלל. בדרך כלל זה 13 או 16, 11 זה לא רע בכלל. אז 100 קילוואט שעה של, 100 קילוואט של טעינה מהירה, הייתי אומר מ-20 עד 80, בערך איזה חצי שעה או משהו כזה, או 40 דקות. לפי מה שאני יודע מטעינות שאני עושה. והסוללה בדגם תומכת גם בחיבור V2L או בחיבור V2G. אוקיי? העיצוב הפנימי הוא מאוד מאוד יפה. מאוד יפה, פשוט. It's like a cool car, אוקיי? רכב עירוני, 5 מושבים, מגניב מגניב.
עכשיו, יש לה אלפין A290, בולמים ייחודיים עם העצורים הידראולים, במקום גומי פשוט, למרות שמדובר בסופר מיני קטנה עם הנעה קדמית. מאחור נמצא מטלה רב חיבורי. אוקיי, בפינות גם נמצא חישוקים 19 אינץ', זה גדול. עם צמיגי מישלין פיילוט ספורט EV, זה מיוחד לרכבים חשמליים, במידות של 225/40R19, זה ה-19 אינץ', זה החתך שלהם. או צמיגי מישלין פיילוט ספורט 5S, דביקים וחדים יותר בשני הדגמים הבכירים יותר. בשני המקרים מדובר בצמיגים של OE, בתכנון ייעודי לדגם עם הסימון A29 של אלפין. אוקיי, מאחר החישוקים נמצאים מערכת בלימה מבית במבו, גם טסלה משתמשת בהם, נדמה לי בפרפורמנס, עם קליפרים קדמים בעלי 4 בוכנות וצלחות בקוטר 320 מילימטר, that's nice. אלפין מציינת גם בזכות השימוש במערכת בלימה אלחוטית, היא הצליחה להשיג מעבר טבעי בין מערכת הבלימה הרגנרטיבית לזו ההידראולית לצד משוב איכותי לנהג. עכשיו, ממה שראיתי וצפיתי וקראתי, הולכת להוציא, לייצר רק 1955 רכבים הם. למה המספר הזה? כי זה התאריך שהשנה שבהם החברה הזאת יצאה לפועל. זה לפי מה שאומרת, אני לא בטוח שזה נכון, וגם אין לי שום מושג כמה הרכב הזה יעלה, ואם הוא יגיע לארץ, ונקווה ששני הדברים האלה יתבררו בקרוב. אוקיי, זהו, תודה על השיתוף, ונתראה בסרטון הבא.